אז תן לי תמונה של באר שבע שלך. במובן הפרוזאי, זאת אומרת, איך, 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 מי נמצא מסביבך, איך עולם היצירה נראה? כרגע יש, אני שמח היום שאנחנו נמצאים כבר 2016, זה אומר שיש קרוב 17 שנה של יצירה מאוד מאוד מסיבית בבאר שבע, מאז שהתחזרתי והתחלתי להקים שם את הסיטואציה של האולפנים וחדרי הקלטות וכדומה, ב-99, ויש שם המון המון יצירה בבאר שבע, ויש המון המון יוצרים שמסתובבים סביב הדבר הזה, יש כמה אולפנים בעיר שהם פעילים והם כולם יוצרים, ויש גם מוסדות תרבות, שזה תיאטרון, תיאטרון פרינג', סימפונייטה, עכשיו מקימים איזשהו בית ספר לפולקלור מוזיקלי שגם מנסה להגיע לאנדלוסית, יש עשייה מאוד מאוד גדולה בתחומים התרבותיים, ומה שמדהים היום זה שרוב האנשים שמנהלים את התרבות בבאר שבע הם באר שבעים בעצמם, שזה משהו שלא היה בעבר, זאת אומרת בעבר זה היה מאוד ברור שבשביל, כן, כי אין דבר כזה לצמיח. בתור מישהו שנמצא בבאר שבע כל כך הרבה זמן, כן. אתה רואה מול העיניים שלך שאותה פעילות יצירתית ואותם אולפנים וכולי, הם מחלחלים, הם משנים משהו באופי של העיר, בזהות של העיר. אני אתן לך דוגמה קלאסית שתסביר לך את העניין הזה בצורה ברורה, אולי הכי ברורה יותר מכל דבר אחר, שכשהתחלתי לעשות יחד עם אנשים אחרים, ובשנות ה-90, אז אמרו לי, מי עשה, למה תעשה פסטיבל רחוב? מי יבוא לפסטיבל רחוב בבאר שבע? ולפני כמה שנים פגש אותי איזה מישהו שהוא תיכוניסט, אבל הוא גדל, אז הוא היה תיכוניסט בבאר שבע, אז הוא אמר לי, אם אני הייתי היום תיכוניסט בבאר שבע, לא הייתי עוזב פה, כי יש פה יותר דברים שמעניינים שקורים מאשר בתל אביב, או שאני מרגיש כחוויה שלי שתל אביב זה שינמוך בהרבה מובנים למה שאני מקבל. זאת אומרת, העובדה שגם העירייה וגם המשרד נותנת תחושה שכל הזמן יש חשיבות. אתה יודע מתי הסטודנטים התחילו לצאת החוצה מהאוניברסיטה? שנים ניסו להגיד להם, תצאו החוצה, תעשו דירות פתוחות, זה לא עבד כלום. הם התחילו לצאת החוצה כשהתחלנו לעשות פסטיבלים של תרבות באר שבעית בבאר שבע, של חבר'ה באר שבעים, ולא שמנו עליהם בכלל, אמרנו תבואו, לא תבואו, זה לא, אנחנו לא סופרים אתכם מבחינתנו, אתם רוצים לבוא, סבבה, אל תבואו, אנחנו לא עושים, אתם לא עושים לנו טובה שאתם באים. זה הפסטיבל שלנו, אתם רוצים להצטרף ולבוא, סבבה. אבל זה באמת עבד, ואז הם התחילו להגיד, אוקיי, יש פה משהו שהוא מקומי, מקורי, היום הפסטיבל הזה מושך אליו כל קיץ, עשרות אלפי אנשים. השן הזמן היה נקודה שבו באמת הכרה, המפגש הבלתי אמצעי. כי עד השן הזמן סטודנטים היו פוגשים באר שבעים רק במפגשים מתוכננים כאלה של בואו תיפגשו עם אנשי שכונות, בואו תעשו את זה. לא היה תחושה שיש מפגש בלתי אמצעי, אני בא לשתות קפה, הוא בא לשתות בירה, אנחנו יושבים ומדברים. שזה כמו מקום כזה, רק שפה אין את הסגרגציה מאוד מאוד חזקה בין סטודנטים למקומיים. שתבין, רוב הפאבים בבאר שבע שמיועדים לסטודנטים, הם לא מאפשרים כניסה של באר שבעים. בצורה ברורה, הם יגידו לך, תראה לנו תעודת סטודנט, ואם אתה תראה לנו תעודת סטודנט, הם תוכל להיכנס. אז אם אתה באר שבעי סטודנט, תוכל להיכנס. וגם, אם אתה לא, אז אין סיכוי. יגידו לך. מה קרה בשנה הזמן? בשנה הזמן היה מפגש, שאגב, הוא קם בידי שני סטודנטים עם אכפתיות, דווקא, שמוכיחים את ההפך מה שאמרתי. הוא קם מקום שאמר, אנחנו רוצים מקום שיעשה תרבות באר שבעית, ואנחנו לא מתביישים בזה שאנחנו עושים תרבות גבוהה. אנחנו, חשוב לנו שיהיה פה, נאמר, אומן באר שבעי, גם אם באים שלושה אנשים, חשוב לנו שיופיע, כי אנחנו נבנה אותו. לעומת זאת, דברים אחרים פחות נשקיע בהם, כי אין מה לעשות, חוקי השוק, אבל אומנים באר שבעים מאוד מאוד חשוב שיהיו, וזה קרה, וזה... נוצרה סביב זה קהילה? נוצרה סביב זה קהילה, היא התפרקה עם השנים, אבל או, הקהילה הראשונה התפרקה, עכשיו יש קהילה חדשה, והיא אחרת קצת, אבל יש גם על זה שיר, אם אתה רוצה, כאילו, השן הזמן. זה דווקא באלבום שיצא. השן הזמן הוא... אני אשאיר אותו קצת... עם הסיפור של ה... עם הסיפור של השיר... של ה... בגלל שאנחנו מעט אנשים, אז אני יכול להגיד מה קרה בדיוק ומי זה האנשים האלה. אז יש בשיר הזה כמה אנשים שמופיעים בו, וחלקם... הם כולם סכימת סטודנטים, חוץ ממני. וחלקם נשאר, חלקם עזב, אז אני אתאר לכם את מי. השן הזמן עולה לתקרה הנמוכה, בחוץ קו 8 שוב מפספס את התחנה,
וצחי מאשר עוד סיגריה האחרונה, נידון לחיים מול השכונה המסכינה, והספרים שמסביבו עוד לא מתעניינים, בסיפורים שננקדו בתוך השיקולים של באר שבע, הוא באר שבע. ובערב השוקע על אנטנות של ברושים, הנרקומן בחוץ הולך עם שעון בלי מחוקים, ומיכל עוד מחפשת את סצנת הפתיחה לטלנובלה שתביא את המהפכה, חולמת באדום על מדבר המציאות, בסוף גם היא תשלים עם חוסר השלמות של באר שבע או באר שבע. מי חשב שכאן יכולנו לחיות עם שירים ועם חלומות על באר שבע או באר שבע, והזמן חומק מבין השורות להתעקש עם הרחובות של באר שבע או באר שבע. כל לילה זה אחרת ותמיד אותו דבר, ענת שוב תנהל את העולם מעל הבר, ובחוץ הילדים יקללו את הירח שתלוי מעל הבלוק ואף פעם לא סולח, ובפנים החלומות נרמים עד התקרה, עבודים בבין לבין שבינו לבינה בבאר שבע או באר שבע. מי חשב שכאן יכולנו לחיות עם שירים ועם חלומות על באר שבע או באר שבע, והזמן חומק מבין השורות להתעקש עם הרחובות של באר שבע או באר שבע. שן הזמן עולה לתקרה נמוכה, ובשיר הזה מופיעים שלושה אנשים, צחי שהוא בעלים של השן הזמן ועד היום מעשן סיגריות מנסה להיגמל ונשאר בבאר שבע, מיכל מופיעה בבית השני, זאת שחולמת על הסצנה מהטלנובלה שתשנה את המציאות, היא מישהי שהגיעה לבאר שבע בקטע אידיאולוגי של להפרך את השממה, והבינה שזה בדיחה. אז אחרי כמה שנים עברה לירושלים. אבל ניסתה לכתוב, ועדיין כותבת, איזשהו טלנובלה שתציג את החיים בבאר שבע כמאבק כלכלי. ויש את ענת שהגיעה לבאר שבע גם כן בתור סטודנטית, פגשה אותי ואז התחתנה איתי. ומאז היא מנהלת את העולם וגם אותי. אנשים תמיד אומרים לי, זה שיר בעצם הלל לבאר שבע או שיר של ירידה על באר שבע? ואני אומר, זה גם וגם. כי זה המורכבות של העיר הזאת. אני חושב שבצורה מפתיעה, השם הזה, השן הזמן, שלקוח משיר של לאה גולדברג, מאוד מאפיין את באר שבע, כי תמיד נמצאת עפופה בתוך השן הזמן שלה. וזה בוקר חדש בעיר העתיקה. השעה לזמן.